התבוננות אקטואלית לפתיחת השבוע עם דליק ווליניץ ושמואל שאול. שלום לך שמואל שאול. שלום וברכה מר דליק ווליניץ, שבוע טוב. יש לנו תוכנית עם הבטחה היום, כי יש לנו היום תוכנית חלום. תוכנית חלום. כשהייתי הולך לסרטים או להרצאות שהייתי נרדם בהם, היו שואלים אותי איך הייתה הרצאה, הייתי אומר חלום. אז מי שמקשיב לנו עכשיו ונרדם תוך כדי זה שאנחנו מדברים, תגידו, התוכנית הייתה חלום. תכף אמרתי לך שאני היום אנהן הרבה, כי אתה מאוד פעיל בנושא חלומות, ואני הרבה פחות, אבל לפני זה אני רק רוצה לעשות סדר, בדקתי, ברשת, מה בעצם, איזה גישות יש לגבי חלומות בעולם? אז יש את הגישה העתיקת היומין, שזה מחוץ לאדם, שדים, רוחות, שמחדירים לנו כל מיני דברים לעולם, מין הודעה מהמורמים, הודעה מאלוהים וכן הלאה וכן הלאה, וזה הולך אל אשור, אל בבל וכן הלאה. יש את המסע שלה, ואני הכי מתחבר, שמדובר במסע נדודים של הנשמה. זאת אומרת, הנשמה שלנו יוצאת למסע, פוגשת נשמות אחרות. אחד הדברים שהצחיק אותי, אבל זה בצח חן בעיניי, שקראתי שבאחד השבטים האינדיאנים, אם אתה נואף בשינה, אתה צריך להיענש על זה. זאת אומרת, הנשמה שלך נאפה עם נשמה אחרת, אתה צריך... יש כמובן... לפי הגישה הזאת של השבט הזו, כדור הארץ בבעיה חמורה ביותר. מאוד, מאוד. יש את אפלטון ופרויד שאומרים שהכל סיפורים מודחקים, שהחלום מעלה אותם דווקא בזמן השינה, אבל אני אומר בהדחקות. יש... האמת היא ש... האמת היא שאלה יונג, כן. יונג הרי הוא מהאקדמיה, הוא הדומיננטי, הוא הרבה יותר דומיננטי מפרויד היום באקדמיה. כן, למרות שהיה לו חלקים מאוד רוחניים או רוחניים, או איך שתרצה לקרוא להם. הוא שילב סימבוליקה אישית עם ארכיטיפים קבוצתיים, אוניברסליים, והוא עשה איזו הכלאה יפה מאוד יונג בתוך עולם החלימה. בשבילו לא הכל היה סמלים פעלים. הוא מדבר על תמונות. כן, פרויד, אם מדברים על נחש, אז פרויד יגיד מדובר בפלוס, ויונג יגיד מדובר בנשל הנחש וההתחדשות וכן הלאה. בסדר, דיברתי מספיק, ולכן אני נותן לך את הבמה, ואני אקרא קריאות ביניים. לא, אז קודם כל אנחנו רוצים להגיד שאנחנו לא רוצים לדבר על עולם החלימה באופן כללי, אלא אנחנו אולי מדי פעם נעשה איזו תוכנית מגזינית כזאת, שבהם אנחנו נרצה לקחת איזה נושא מסוים, והפעם הנושא שהציעה העורכת שלנו זה לא לדבר על חלימה, אלא לדבר על היכולת שלנו לכוון חלום. זה משהו שהוא יותר מעניין. חלומות צלולים, מה שנקרא. לא. לכוון חלום וחלומות צלולים, זה שני דברים שונים לגמרי. חלומות צלולים, אנחנו נרצה לעשות תוכנית נפרדת לגמרי, שאנחנו חששנו שזה למתקדמים מדי, אז אנחנו מתחילים בנושאים... אבל גם בחלום, סלח לי על השאלה, אבל גם בחלום צלול, יש איזשהו יכולת, אתה מפתח יכולת להכניס תכנים, להוציא תכנים, לשלוט בחלום. לגמרי, רק זה הרבה יותר מורכב, כי אם אנחנו מדברים על לכוון חלום ברמה הכי פשוטה, זה שאני הולך לישון בלילה, ואני אומר לחלום שלי, חלום יקר, תן לי עצה, תן לי השתקפות, תן לי פתרון לסוגיה מסוימת בתוך חיי, במערכת יחסים, בעבודה וכו, ואני מכוון את השאלה לחלום, והרצון הוא שאני אקבל את התשובה בתוך החלום, גם אם לא היה לי חלום צלול. מי שלא יודע, חלום צלול זה כשאני חולם, ואני מודע לזה שאני חולם, ובגלל שאני מודע לזה שאני חולם, אני יכול לפתור עניינים ולכוון את החלום איך שאני רוצה בתוך החלום. אז אנחנו בכיתה של לפני, שהיא הרבה יותר קלה והרבה יותר פשוטה. באיזה כיתה, שמואל, נמצאת השאלה, האם בעצם המציאות היא החלום? זאת אומרת, האם אנחנו בתוך איזשהו מטריקס
של חלימה, החיים כחלום, והמוות בעצם הוא יקיצה מהחלום. אז בוא נעשה איזה הקדמה קטנה, ושנעשה איזה סדר למי שמקשיב לנו, ושלא יתבלבלו, כי השאלה ששאלת היא יותר מנפלאה, ובכלל כשאני עושה סדנאות חלימה, שאני עושה אותן כבר במשך מעל 20 שנה, אז הכותרת של הסדנת חלימה היא סיפורנו המפורסם, ששואנג צה חלם יום אחד שהוא פרפר, וכשהוא התעורר, לא ידע אם הוא שואנג צה שחלם שהוא פרפר, או פרפר שהוא חלם שהוא שואנג צה, ואין פה שום התפלספות, למרות שזה נשמע כזה, מתפלסף כזה, אלא רעיון, או נגיד את הרעיון משני הכיוונים. מהכיוון שלנו, אנשים, הרעיון שלנו זה שאנחנו הולכים לישון בלילה, אני אקח את האסכולה הנודדת דליק, אנחנו יוצאים מהגוף הפיזי, הנשמה שלנו נודדת, עוברת חוויות במהלך הלילה, וממש בבוקר, כמו שהדתיים אומרים, ממש עם יקיצתם, ברוך אתה בורא עולם שיחזיר נשמתי באפי. זאת אומרת, הנשמה חוזרת לגוף, אני חוזר להיות איתה בתוך הגוף הגשמי הזה. אז זה האסכולה שלנו. ומהכיוון האחר, מהאסכולה שמלמעלה למטה, אמר לי פעם מורה הודי משהו שהוא מאוד יפה. אתם צריכים להבין שהחלום האמיתי הוא כזה. הנשמה חולמת, שהיא לוקחת על עצמה גוף פיזי, החלום הזה נמשך איזה 70, 80, 90 שנה, אצל כל אחד זה זמן אישי, אין איזה זמן מוחלט, ואחרי 80, 90 שנה היא מתעוררת לה, וחוזרת למצב הטבעי שלה, מתוך האסכולה של המורה ההודי הזה, ומתוך כל האסכולות, כולל הבודיסטיות והקבליות, זמן החלימה יש בו הרבה יותר אמת מאשר הזמן הגשמי שאנחנו בו חיים. זאת אומרת, יש התייחסות למידת האמת הפנימית בתוך עולם החלימה שהיא גבוהה יותר. אפילו אם נגיד ברמה פסיכולוגית אקדמית, אומרים לך, התת מודע שלך מדבר איתך בתוך החלימה, זאת אומרת שאתה יכול להגיע לעומקים של אמת שנמצאים בתת מודע שלך, שבמציאות הגשמית אתה לא מסוגל... זה מדהים מה שאתה אומר, כי אני קראתי באיזשהו מקום שכשעושים MRI בזמן החלימה, האזורים שקבועים זה האזורים שעוסקים, אתה יודע, בחלק המתמטי, הרציונלי, כל האזורים האלה הם קבועים, והאזורים שהם נדלקים זה האזורים הרגשיים על כל שטוחותיהם. אז זה הולך ביחד. אז מה ששאלת קודם, מה יותר חלום ומה יותר מציאות, אז אנחנו לא צוחקים פה, אנחנו אומרים שהחלום יש בו יותר מציאות מאשר החלום שאנחנו נמצאים פה בתוך הגוף הפיזי, ולכן כששואנג צה אמר, יכול להיות שאני בכלל פרפר שהוא חלם שהוא שואנג צה, הוא לא התפלסף, הוא לא התכוון לזה ממש ממש באמת. ואתה יודע, רק נגיד עוד איזה שני דברים כהקדמה דליק, האחד זה שבן אדם יושב בממוצע 6 שעות, נכון? פחות או יותר. זה אומר שאם הוא חי 80 שנה, אז 20 שנה הוא ישן. אז אנחנו מציעים לציבור הרחב, ושואלים אותו, 20 שנה, מחייכם, לא מעניין אתכם לדעת מה קרה ב-20 שנה האלה? תחשוב, 20 שנה, ואם מישהו ישן 8 שעות, אז זה בכלל מגיע ל-25, 25, 26 שנה, אתה יודע, זה כמויות זמן מטורפות, אז שווה לחקור. והדבר השני שאנחנו רוצים לומר כהתחלה, כהקדמה לכולם, דליק, זה שאף פעם אל תגידו אני לא חולם. אין כזה דבר אני לא חולם. תגידו אני לא זוכרת, אני לא זוכר. אבל אל תגידו אני לא חולמת, אני לא חולם. זה לא עובד ככה. כולנו הולכים לישון, כולנו נכנסים לתודעת חלימה. תודה לאל, דליק, רובנו מתעוררים בבוקר. ככה שכולנו חולמים וכולנו, כל מה שנותר לנו לעשות, זה לזכור. זאת אומרת, אם אנחנו נרצה לדבר עכשיו על אומנות של לכוון חלום, אז אם לא זוכרים אותו, אז אין מה לעשות, זה אומנות שלא לא מתגשמת לעצמה. זה כזה כהקדמה. אתה זוכר חלומות, דליק, איך אתה עם זה? שמואל, אתה יודע מה יקרה פה עוד שנייה? מה יקרה פה עוד שנייה? אני אלבש בגדי חאקי. מה זה אומר? אקח את הנשק ואצא לקרב, כי החלומות שאני זוכר הם החלומות הקשים בדרך כלל, הסיוטים, למרות שאתמול פתאום היה לי חלום נורא נורא מוזר, כי הוא היה ריאליסטי באופן, הבן שלי יש לו נטייה לנזוף בי, כאילו,
בעיקר בכל מה שנוגע לטכנולוגיה ולשטויות שאני עושה במחשב, ועל זה שהוא... זה מה שמייחד את הבן שלך מכל היצורים הברואים, כי אני לא מכיר אדם שנוזף בך, זה כנראה הוא היחידי שמצא את הסיבה לנזוף בך. אז הוא נוזף בי, וכנראה שהוא גם אחד האנשים הבודדים שאני פוחד מהנזיפות שלהם. וחלמתי שאנחנו בחנייה למטה, והוא נוסף בי. זה החלום, תחילתו וסופו. ואני אפילו לא זוכר מה הוא אמר, אני רק זוכר תחושה, שהתעוררתי עם תחושה מאוד קשה, שהוא נזף בי. כל היום, כל שיחה שלי איתו במהלך היום, אנחנו מדברים המון, התחילה בזה, אני מקווה שלא התקשרת לנזוף בי, אני פוחד מה... כי לקחתי את זה כמנוף ליחסים בינינו, שיבין שהוא נוזף בי יותר מדי. נכון, לא שיבין שהוא נוזף בך יותר מדי, שיבין שזו חוויה לא נעימה לך, ובחלום אתה מסכים להרגיש שעד כמה זה לא נעים, כי בגלל שהוא בבן, הוא הבן שלך, כנראה בחיי היום-יום, אתה מנסה להכיל את זה יותר ממה שאתה צריך להכיל את זה. וואלה. והחלום אומר לך, יקירי, אמנם אתה הבן שלי, אבל בגלל שאני אוהב אותך, זה גם פוגע בי, וזה לא נעים לי, אז קח את זה בחשבון, תנסה אולי קצת מידת חמלה, מידת רכות, לא יודע, מידת קבלה, אני לא יודע על מה הוא נוזף. כי בסופו של דבר, זה הכל בטל ב-60, לעומת מערכת יחסים שיש בה קרבה ואהבה. מה הוא כבר יכול לנזוף בך, דניק? נכון, נכון. לא, אבל אני אומר שהחלק המוזר היה, שזה היה, הוא היה ריאלי באופן מאכזב כמעט, כי אתה יודע, ללא דימויים, ללא תמונות יוצאות דופן, ללא סצנות קרב, כמו שאני חווה בדרך כלל את הסיוטים שלי, אף אחד לא ירה שם, זה פשוט היה... אז אני אגיד על זה כמה דברים, דליק, וגם כזה, אתה יודע, אנחנו נשים איזה סטופרים בדרך להגשמת הכוונה שלנו בתוכנית, שקודם כל, אף פעם אל נהיה לנו שיפוטיים אל החלום שלנו. אנשים אומרים לי, זה סתם חלום. אמרתי, ואני אומר לאנשים, תביאו לנו סתם חלום, ונוציא לכם ממנו מטעמים, עוגות וממתקים, ואורות משובחים מסתם חלום. אין כזה דבר סתם חלום. והדבר השני שאני רוצה להגיד לך, דליק, זה שאנשים שיש להם ביוטי לילה, או מה שאומרים באנגלית, nightmares, בעברית אנחנו מתרגמים את זה לביוטי לילה, יש כאלה שאומרים סיוטי לילה, המונח המקצועי זה ביוטי לילה, אז אני אומר שהם אנשים אמיצים. למה? כי אתה מסכים בחלום להנחיח את הפחדים שלך. ומי שמסכים להנחיח בחלום את הפחדים שלו, סימן שהוא מספיק אמיץ לראות את הפחדים שלו. אלה שחולמים רק חלומות טובים, והם כל הזמן במדרגת גן עדן, סימן שהם עדיין לא בשלים לראות את הצל שבתוכם, אז אם אתה חולם חלום שאתה קורא לו קשה, קום בבוקר ותתפוח לעצמך על השכם ותגיד, הנה, אני מספיק בשל, מספיק בוגר, לראות גם את הצדדים הלא פשוטים בתוך הזיכרונות שלי ובתוך ההוויה שלי, וזה נהדר. והדבר האחרון שנגיד על זה, דליק, זה שדווקא בחלומות הקשים האלה, וזה אני אומר מניסיון של אחד שאני לא רוצה להגיד פתר חלומות, כי זה לא מונח שאני משתמש בו, אבל פתח חלומות, זה בתוך החלומות האלה בדרך כלל יש ברכות ואורות גבוהים מאוד, ככה שאם מסכימים לשעות בהם ולהיות בהם, על זה אני אומר באמת, כאילו בסדנאות חלימה שאני מלמד, אני ממש מבקש מאנשים להביא ביוטי לילה, ולהראות כמה החלומות האלה חשובים, ואני גם אומר לציבור, אם אתם חולמים, תפתחו אותם ותהפכו אותם, אנחנו קוראים לזה להפך אותו, להפך את הדינים, להמתיק את הדינים, חלום שהוא קשה, להפוך אותו למתוק, וגם אני מציע לנו, אתה מכיר כי יש את החלומות האלה, שקורה לנו כבר משהו רע בחלום, אז אנחנו מתעוררים ממנו. מכיר את זה? אז אם קורה לכם דברים כאלה, חוונו את התודעה שלכם ואת הלב שלכם, לא להתעורר, דווקא להישאר, כאילו. תישארו, אל תתעוררו, גם אם זה מפחיד, תישארו, כי זה עושה עבודה נפלאה, וזה עושה איזו התמרה פנימית, אם מוכנים להישאר בתוך החלום, מתוך הפחד הזה. אז זה, אתה יודע, כמה דברים כהקדמה, איזה עוד משהו שנגיד כהקדמה, דניק. רק אולי לחזק את מה שאתה אומר, עכשיו אני חושב שסיפרתי לך פעם, שבמלחמת יום הכיפורים, אחרי שכאילו המלחמה נגמרה, הייתי במוצב בתוך המובלעת הסורית,
וחטפנו שם הפגזות כל יום, הייתה חוויה מאוד מאוד קשה, היינו מעט אנשים על הרבה עמדות, ולא ישנו כמעט בכלל, היה לך משהו כמו 3 שעות לישון בלילה, כל פעם שעה פה, שעה שעה. והחלומות היו באמת מפלט. שמואל, החלומות היו המפלט, אני זוכר את זה באופן ברור, שקמתי אל החלומות, ולרגע שאני אעצום את העיניים ויגיע החלום. ולכן, עכשיו, כל פעם היו מאירים אותך באמצע, היית מגיע לשנת חלום, מתחיל, העסק מתחיל לעבוד, בום, קום, צריך לשמור. הגעתי למצב, שוב, מתוך המצוקה, הלחץ, העייפות, וזה שהייתי חוזר למיטה, למיטה, לשק שינה עלוב המזרן, חוזר שם לזה, ומתחיל את החלום בדיוק איפה הוא נגמר, לפעמים אפילו הוא מצליח לעשות ריוויינד, לקחת קצת אחורה ולהמשיך את החלום מאיפה שהוא היה. זאת אומרת, אבל זה בדיוק מה שקרה שם. אז רגע, אני עוצר אותך, כי מעכשיו אני שותק ואתה מדבר, אחת המיומנויות הכי קשות בעולם החלימה, זה להתחיל את החלום החדש בדיוק מהמקום שסיימת את החלום הקודם, זה נחשב מיומנות מטורפת, דליק, אז הנה עכשיו אתה יכול לצפוך לך גם על השכם הזה, כי אנחנו עושים את זה עם אנשים כתרגילים, תזכור איפה סיימת את החלום ותתחיל, תמשיך אותו. אז אתה מספר פה משהו שהוא מאוד חשוב בתוך עולם החלימה וגם מקסים, זה לא... שמעתי את מה שהוא אמר, זה לא כל כך קל לעשות את זה כמו שהוא אומר, זה בכלל לא קל לעשות את זה כמו שהוא אומר. כן, אבל זה טכנולוגיה, טכניקה בת 40 שחלפה מן העולם, ונולדה בתוך מצוקה מאוד מאוד גדולה, שלא רוצה לחזור אליה ולא רוצה... דליק, תקשיב רגע, אתה יודע מה זה לרכב על אופניים, נכון? רכבת על אופניים? עכשיו לא תרכב על אופניים 30 שנה, תגיע לאופניים, מה יקרה? זה נכון, זה נכון. אתה יודע מה, אני יכול... שכשיש לך אותם, יש לך אותם. הם לא הולכות. אתה רק צריך להעיר אותם בעין מחדש, או להעיר אותם באלף מחדש, ולזכור שיש לך אותם. אז זה נהדר. אתה יודע, החזרת אותי לתיכון, עוד סיפור אחרון על חלומות. כשהייתי בתיכון, והייתי תלמיד מאוד בעייתי, כי היה לי דברים יותר מעניינים לעשות מאשר ללמוד, והיה מבחן למחרת. ואני הספקתי, אתה יודע, להלעל, אבל לא ללמוד את החומר, הייתי מניח את הספר מתחת לקר, הייתי אוהב, הייתי קורא ללילה לחלומות, לבוא להכניס לי את זה לתוך המוח, והאמת היא שזה קצת עבד, אני מודה, לא זה, אבל קצת עבד. טוב, בואו נהיה רציניים. שמואל, זה... קודם כל, אולי טכניקה, אם אני רוצה לזכור חלומות, יש שיטות שבהן אני יכול... השיטה איתה. היא תמיד כוונה, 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 ובדרך כלל אנחנו מציעים אחד משני דברים, לקחת מחברת, ממש ברגע האחרון שלפני שישנים, לכתוב, עכשיו אני הולך לישון, והדבר הראשון שאני אעשה בבוקר זה לרשום את החלום שלי, וזה בדרך כלל מספיק, או יש כאלה, שאומרים, אני שותה חצי כוס מים, בבוקר אני אקום, אני אשתה את החצי השני של כוס המים, ואני אזכור את החלום שלי. זה הדבר, לכוון כוונה, לכוון כוונה ולכוון כוונה. ויש עוד דבר, אם אתה כבר שואל שהוא חשוב, אז אני לא יודע איך אתה מתעורר, כי אתה ממש, איך שאומרים בספרדית, מדרוגדו רציני, זה אומר משקים קום, חשוב להתעורר לאט. לא להתעורר מהר, לא להתעורר בשט. באפשה, לא להתעורר ומיד לחשוב על משהו ששייך ליום, אלא לתפוס את הרגע הזה של נים ולא נים. לדוגמה, היום חלמתי והתעוררתי, ופתאום חברה לי מחשבה של היום, ממש זה קרה הבוקר. ואז אמרתי, וזה ישר זרק אותי מהחלום החוצה. ואז תפסתי איזו תמונה של החלום, והתעקשתי לזכור אותה, וכמו נאחזתי בה. ונכנסתי לתוכה, ואז היא פתאום מתחילה להעיר את שאר הסצנות של החלימה, ומתמונה חוזר הסיפור. אז חשוב להתעורר לאט, לא לזוז פיזית יותר מדי, גם אם אתה ממהר לשירותים קצת, וגם עצה קטנה למניקות, כי מלא נשים אומרות לי, אבל הילד שלי מעיר אותי, אז אני אומר להן, תתפסו אותו, ופשוט תספרו לו את החלום. שחלמתם בלילה, כי אתם לא יכולות לכתוב, אתם לא יכולות להקליד.
אז תספרו לתינוק הקטן את החלום, ואז זה יישאר לכם. אם 20-30 שניות אחרי שהתעוררנו, לא חזרנו לתוך החלום, ונכנסנו לתוך ה-list to do of the day, עם את הרשימה של לעשות ליום הקרוב, gone with the wind, ונעלם עם הרוח. אז זה אחד. עכשיו בוא נגיד, אני רוצה להגיע לנושא של התוכנית שלנו, זה שאנחנו רוצים להשתמש באמנות החלימה, ובמידת האמת שיש בתוכה, בשביל לקבל תשובות והצעות ומענה על דברים בחיי היום-יום שלנו. עכשיו אני רוצה לספר פה גם מה אנחנו עושים, וגם אחרי זה להציע איזה משהו לקהל הרחב. אז הדבר שאנחנו עושים זה אנחנו הולכים לישון, ולפני שאנחנו הולכים לישון אנחנו רושמים במחברת. לדוגמה, מה החלום יכול להגיד לי על המערכת הזוגית שלי בתוך חיי? מה החלום? האם החלום מציע לי להחליף עבודה? דברים הכי פרקטיים שיש, דליק. האם כדאי לי לקחת את התפקיד הזו בהצגה הזאת והזאת? לא לשאול שאלות האם מכבי תל אביב תנצח בכדורסל. זה לא מעניין. אלא, ואין גם, אתה יודע, איזה ניסיון למבואה שם. אלא ממש עצות לחיי היום-יום על דברים שהייתי רוצה לקבל עליהם השתקפות עמוקה. כמו שאדם הולך למתקשר, או ליועץ, הוא יכול לפנות לעולם החלימה שלו, ולבקש תשובה. אז זה מה שעושים. אחרי זה כמובן צריך לזכור את החלום בבוקר. עכשיו, בדרך כלל אנשים יגידו לך, חלמתי חלום, אבל זה בכלל לא קשור לשאלה ששאלתי. כלום ושום דבר, לא מתייחס אליה בכלל. אז פה אנחנו אומרים, רגע, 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 לעצור. אם קשה לכם למצוא את התשובה בתוך החלום, תפנו אל דליק ואליי, בהתחלה רק, ואנחנו נעזור לכם, אנחנו נראה לכם איך בחלום שנראה לא קשור, אתם מוצאים את התשובה. עכשיו לדוגמה, לא מזמן בן אדם שאל, מה אני צריך לעשות בשלב הבא של העבודה של חיי? אז התשובה היא כמובן, לא תהיה מוהנדס, מהנדס, או תהיה רופא, או תעשה את העבודה הזאת והזאת, התשובה היא בדרך כלל תהיה הרבה יותר עמוקה. היא תתאר לבן אדם את התהליך הנפשי-רוחני שהוא נמצא בו, תיתן לו היקשים מסוימים שהוא צריך להתבונן בהם, ואם הוא יעשה את הדרך הזו, אז זה יוביל אותו להבנה, או אתה יודע, to realize, איך אומרים בעברית to realize, להבין מחדש או לחשוף את הצעד החדש שהוא צריך לקחת בתוך העבודה שלו. עכשיו אני אומר פה משהו, ואני באמת מציע את זה לציבור הרחב. אני עובד עם קפוצות, ואנחנו כבר במשך כמה שנים עושים פעם בשבוע טקס, שבו אדם מהקפוצה מביע שאלה, ו-20 עד 30 איש חולמים עבורו בלילה אחד, כמו שאני יכול לכוון שאלה עבורי, אני יכול לכוון שאלה עבור מישהו אחר. ואנחנו עושים, קוראים לזה טקס חלימה, והקפוצה המתקדמת שעובדת בזה, מה שאנחנו עושים עכשיו, הם קוראים לזה שירות חלימה. אדם מביא שאלה מאדם שהוא לא שייך לקפוצה, מחבר שלו או מחברה שלו, והוא מפנה את השאלה הזאת לקפוצה, ואנחנו בלילה אחד חולמים כולנו עבור האדם הזה, אחרי זה אוספים לו את כל חומר החלימה, כל אחד פותח את החלום שלו ואומר, איזה אקו, איזה תשובה, איזה מענה החלום האישי שלי מביא, ואוספים את זה ביחד לאדם. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי אם מישהו מקשיב לנו בתוכנית הזו, הוא מוזמן לפנות לרדיו מהות החיים, או אליך ישירות, או אליי ישירות, ולהגיד, אני רוצה להשתתף במעגל החלימה הזה, ואני רוצה שהמעגל החלימה הזה יחלום עבורי. אנחנו לא לוקחים על זה כסף, זה ללא תמורה, זה בשירות, ואני יכול לומר שזה טקס שהוא מאוד מדהים. תחשוב, דליק, עכשיו אתה שואל שאלה, ו-20 אנשים חולמים עבורך, ואתה מקבל בבוקר, נגיד, 15 חלומות, כי לא כולם זכרו באותו לילה, ובתוך ה-15 חלומות האלה אתה מקבל 15 השתקפויות, שמראות לך מענה, או נותנת לך עד על, על השאלה שלך, ויש בזה משהו שהוא מקסים. מדהים, מדהים, מדהים. זה מופלא. נפלא. נפלא, תגיד לי, זה, אנחנו מדברים פה על טכנולוגיה שהיא באה מהשמניזם, מה המקור שלה? או שזה... היא יותר שמנית, כי בשמנית יש חלימה קבוצתית,
בדיוק עכשיו הייתי באיזה מקום בטבע שעשיתי בו לפני המון המון שנים טקס עם חלימה קבוצתית. מה זה חלימה קבוצתית? זה משהו שהוא קצת אחר. מה שדיברנו עליו עכשיו זה שקבוצה שלמה חולמת עבור אדם מסוים, כל אחד בתוך החלימה שלו. חלימה קבוצתית, משהו שהוא לקוח מהאבוריג'ים לדוגמה, זה שאנחנו מעגל ואנחנו רוצים לחלום ביחד כמעגל. לא אני חולם לבד. עכשיו, אני אספר לך סיפור אמיתי, דליק, עשינו את הטקס הזה במקום הזה שהיינו בו שבוע שעבר, וקמה אישה שהיא מאוד משמעותית בחיי, קוראים לה לילך שמיר, אנחנו גם מנחים ביחד מדי פעם, והיא מספרת על חלום שהיא נכנסת לבית ומכניסה מזרונים חדשים לתוך הבית. עכשיו, למה זה היה מרגש מאוד, דליק? וזה סיפור אמת לאמיתה. כי אני באותו הלילה חלמתי שאני מפנה בית, מוציא את כל המזרונים, מעלה אותם מהמשאית ושולח אותם למקום אחר. זה לחלום ביחד. זה נקרא לחלום ביחד, דליק. אז זה טקס אחר עם כוונה אחרת. אז בעולם השמיים יש כל מיני טקסים, יש גם חלומות אינטראקטיביים, שאולי נקדיש אליהם פעם תוכנית אחרת, שבה אני אומר, דליק, בוא ניפגש עכשיו בחלום, ואז אם אנחנו נפגשים בחלום, אנחנו קמים בבוקר ויש לנו את אותו חלום. אתה מכיר את הבדיחות על חלימה קצת? אתה מכיר בדיחות על חלימה? לא. זה בדיחה שלפני הסלולר, כן? כי בסלולר היא לא תופסת, ששני חברים חולקים את החלימה שלהם. אחד אומר, היה לי חלום נורא מוזר, אני כל הלילה נוסע חיפה תל אביב, תל אביב חיפה, חיפה תל אביב, תל אביב חיפה, חיפה תל אביב, תל אביב חיפה. וחלום אומר לו, איזה חלום, על מה חלמת בכלל? אני חלמתי שאני כל הלילה במסיבה מטורפת, ונשים יפות, ומוזיקה, ואילולה. אז הוא אומר לו, איזה מן חבר אתה, למה לא צלצלת? הוא אומר, בטח שצלצלתי, רק אתה נוסעת חיפה תל אביב, תל אביב חיפה. אז בחלומות אינטראקטיביים אנחנו רוצים להיפגש, רק צריך להיות פנוי בשביל המפגש הזה. ככה שאפשר לשחק עם החלימה למלא מלא מלא תחומים, זה נושא שאני מנחה אותו, מתעסק בו מעל 20 שנה, זה פשוט מקסים והילולה אחת גדולה. אז אנחנו מציעים לכם לכוון חלום, למצוא את המענה בתוך החלום, ואם יש לכם שאלות, אז אתם מוזמנים לפנות אלינו, בשביל זה אנחנו עושים פה את התוכנות הזאת ברדיו מאות החיים, גם להעיר באלף, גם להעיר בעין, וגם לתמוך במי שצריך. אז זה ככה... שאלה, דליק, משהו, יש לנו עוד דקה אחת בלבד, זה הכל. האם יש תפקיד לחלום, ואני מדבר על החלק האירוטי של החלומות, מה התפקיד של החלק האירוטי, האם לענג אותנו, אני לא מדבר על סיוט אירוטי, גם זה אפשרי, אלא על חלום אירוטי נעים, מה התפקיד שלו בחיים שלנו? אז בוא נגיד, מה התפקיד של החלימה בכלל בחיים שלנו? התפקיד של החלימה היא לא לתת לנו מסרים רק. התפקיד של החלימה זה לעזור לנו לחוות חוויה שבדרך כלל אנחנו לא מאפשרים לעצמנו לחוות אותה בחיי היום-יום. ולחוויה הזאת יש טעם. הנה, צלצל לנו השעון. אז גם חלומות אירוטיים מאפשרים לנו לבטא את האירוס שלנו בחלימה באופן חופשי. ולחוות אותה במעמקים שלה. ולפעמים, אתה יודע, זה אנרגיה שהיא מודחקת אצלנו, אז אנחנו נותנים לה במה, חשוב לתת לה במה, שיקבל את המקום שלה. ככה שחלומות אירוטיים הם טובים, גברים, חלומות שיש בהם קרי לילה, זה בסדר גמור, לא צריך אחרי זה בבוקר, על פי משנת האורתודוקסים, לעשות מלא תפילות כחרטה, וגם נשים יכולות להגיע לאורגזמה ממש, בתוך החלימה, בתוך חלום אירוטי, אולי תהיה פחות אורגזמה פיזית כמו אצל גבר, אבל היא תהיה ממש אורגזמה, כך שחלומות אירוטיים זה משהו שהוא מאוד שכיח, וגם אם חלמתם חלום אירוטי, וזה לא עם הפרטנר שלכם, הכל בסדר. אם לספר לו בבוקר או לא, זה כבר עליכם, אנחנו לא מייעצים. כל אחד יחליט אם לספר או לא. אני פעם חלמתי חלום אירוטי עם מישהי, סתם, אתה יודע, אתה ממציא דמויות בחלום, לא מישהי מהחיים שלי. ובתום לב סיפרתי לפרטנרית שלי באותה תקופה, והיא נורא נעלבה שלא חלמתי עליה, סיפרתי לה שזה לא אישה שאני מכיר, שלא בגדתי בה, זה סתם מישהו שבא בחלום, דליק, איך שאומרים, זה היה הפעם האחרונה שחלקתי את החלום אירוטי.
טוב, שמואל, אנחנו נפרדים, זה מרתק, שווה סדרה הסיפור הזה. שווה סדרה, ובעיקר, אני אגיד לאנשים משהו לסיום, ספר החלימה, הכי טוב שתקראו, זה מחברת החלימה של החלומות שתאספו, שהם החלומות שלכם. אז זה מרתק גם ברמה האישית, כל אחד וחלומותיו הוא. דניק, נעמת לי עד מאוד, גם אני אנסה לתרגל את היכולת שלך, להמשיך את החלום שלי הלילה מהחלום שהפסקתי בו הבוקר, ואני אגיד לך איך זה עובד. אני רק רוצה לספר לך עוד דבר אחרון, שיש משוררת ילדים שנקראת שלומית אסיף, והיא ככה כותבת את החומר שלה. היא עושה משהו אחר, היא מקיצה את עצמה, והיא למדה כבר, כי כל 3 שעות, בהתחלה עשתה את זה עם שעון, עכשיו זה כבר קורה לבד, רושמת במחברת את החלום, והוא הופך אחר כך לשיר, אז גם יצירתיות. לגמרי, ואנחנו פתחנו עכשיו סדרה, כי בהמשך נספר כמה מדענים גילו רעיונות בתוך עולם החלימה שלהם. שמואל שאול, תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. היה עונג, כיף. התבוננות אקטואלית לפתיחת השבוע. עם דליק ווליניץ ושמואל שאול.